טיול האחרון אל הקו. הנה פארמה, שלושה אחת יש לו, רוצה אולי עוד אחת, זאת קצרה. בנדר על הריבאונד, חושב על הטבעת ומניח יצא. עשה עבודה מצוינת, הקשה על אופייבו. מקל עכשיו. עם אופייבו נמצא לשתי נקודות, הכדור שלו בחוץ. בנדר לכדור חוזר מתחת לסל. היא חזרה למשחק. עכשיו מקל עם הכדור. לוקח את הזריקה, מקל קצר, כדור חוזר בידיים של... רק הוא רוצה את הכדור על האותיות, מקבל. אין את הדאבלטים שעשו לו בהתחלה, צעדים קטנים. נכון, צעדים קטנים. בנדר. סגל עם ההטיה, עם ההליכה לסל. בנדר. הוא לקח לו את היד, יפה דו. אולוואקו. כדור בידיים. מסירה. עכשיו. תרשום. בנדר מגיע מאחור. באמת? אני אקדם אותך קצת בחיים. זיסמן בן 17. בנדר רוצה עוד שלושה. צוברי. כן. אופייבו, ואני מזכיר לך, משחק הליגה האחרון של אופייבו עם מכבי חיפה נגד מכבי תל אביב. בנדר שלושה. שנה עכשיו מקבל את הכדור רוצ'סטר. מזיז אותו לבנדר, הנה בנדר לשלוש. בוא נראה, בנדר עם הכדור. עכשיו אוחיון. לא יאומן. אז זה בנדר, אוחיון, מאוד שקט הנדריקס. מקבל עכשיו את הכדור. שותים מאשרים, אין צעדים, בנדר יורש לשער וקולע את השלושית שלו בקנה כאן אורי, נכון שזה משחק ניצחון יוקרתי, אבל ירושלים נוסעת שבוע הבא לחיפה. 4 נקודות לגול ישראלי. בנדר לשלוש. טוב. גיא פניני מוציא את האוט, השעון מראה לנו 3-3-3 לסיום המחצית הראשונה. עם פקווה בתוך הצבע, מועד קצת. בנדר לקאץ' אין 3 נקודות. מפסידים לקריית גת. כן, אבל למה שאתה אומר, מאמן חדש, אני שואל אותך, עד מתי מאמן חדש נחשב חדש? לא התכוונתי להכניס את הכדור לבנדר, אבל הוא לא מספיק חזק כדי לתפוס עמדה טל דן, שיש לו את החוש הזה לעלות מעליך, לחטוף לך את הכדור. עוד מעט רוצ'סטר יחזור, בנדר מעיד שלושה, נכנסת. פניני פנוי שם בפינה הרחוקה, בנדר לא רואה אותו, הוא רואה רק את הטבעת, ובצדק. מי פייבוריט? תגיד לי אתה? לא יודע, ראשון מעדיפים להיות קשה, הוא לקח קליעה קשה. מקל. חיפה ב-28-11, הנה בנדר בצד השני. חיפה, וזה לא משנה מי משחק במכבי תל אביב. מקל. בנדר מתחת לסל, כדי להשלים את זה, מכבי תל אביב עם 88 נקודות ממוצע, בקבוצת ההגנה הכי טובה בליגה. כן, אבל אתה יודע, עם כל הקרדיט, זהו טאקר, מול בנדר, רוצה שלשה, יורש שלשה, מחטיא אותה. תן לי את האחוזים שלו היום. הנה בנדר, לבד. בום! בבקשה, תן לי 360. גם כמעט. מאבד את הכדור הזה, לא מצליח למסור אותו. חייב בצד השני לבנדר. נגב לכדור חוזר עם בנדר. נכנס שם בתוך הגוף של מסטרנקו, ליאפזורי, והנה השתיים שלו. רוצ'סטר היה פנוי שם בפינה, אבל קריסמס קורא את זה טוב. ישראלי עכשיו ל1 על 1, משאיר את זה לקלייפורן. סוף לו ברגליים כבר. וואו, פשוט זרק על דניס סמית. קלייפורן, איזו חסימה של